בגלל ביטול עבדות החוקית, אז נוצרו מגרעות עכשיו, כי אין אחריות על הנכס הזה. בעזרת השם זה יחזור. הם ירצו הגויים להיות עבדים שלנו. זהו הרב אליעזר קשתיאל, ראש ישיבת בני דוד באלי. הכי טוב להיות עבד של יהודים. הם שמחים להיות עבדים, רוצים להיות עבדים. הישיבה הזו מיועדת לבוגרי המכינה הקדם צבאית, המוכרת והיוקרתית בציונות הדתית. רבים מהם מגיעים אליה לאחר שהם מסיימים שירות צבאי. במקום שהוא יהיה סתם מסתובב ברחובות ועושה שטויות ואלימות ומזיק אחד לשני, עכשיו הוא יעבד, החיים שלו מתחילים להתנהל. לפי הרב קשתיאל, האדונים הם היהודים, העבדים הם הערבים. החלוקה לא מקרית, זה עניין ביולוגי, בעיות גנטיות. יש מסביבנו עמים כאלה, בעיות גנטיות. תשאל ערבי פשוט, איפה אתה רוצה להיות? הוא רוצה להיות תחת הכיבוש. למה? כי הם לא יוצאים בעיה גנטית, הם לא יודעים לנהל מדינה, הם לא יודעים לעשות כלום. תראה איך הם נראים. והנה התורה כולה, תורת הגזע. בוודאי שיש גזענות, מה אנחנו לא יודעים שיש גזעים שונים בעולם, מה זה סוד זה, מה זה לא נכון, זה נכון, מה לעשות? בעוד יומיים עם ישראל יציין את יום השואה, בין היתר את החלוקה של הנאצים לגזעים, עליונים ונחותים, והנה בגרסה העברית. כן, אנחנו גזענים, אנחנו מאמינים בגזענות. יש גזעים בעולם ויש תכונות גנטיות של עמים, וזה דורש מאיתנו לחשוב איך לעזור להם. יש הבדלים בין גזעים, וזה בדיוק סיבה להשית עוזרה. מי שמחה להחליט מי זה מי? אני רואה שאני מגיע להישגים הרבה יותר מרשימים ממנו. ראש מוסדות בני דוד, הרב אלי סדן, עומד מאחורי הליהוק של הרב רפי פרץ לראש איחוד מפלגות הימין, כעת המועמד המוביל לתפקיד שר החינוך. רק הרב פרץ הורשה לשאת דברים בפני תלמידי המכינה לפני הבחירות. נתניהו ובנט סורבו. רבני בני דוד מהווים את התשתית הדתית, הערכית והחינוכית של מי שמיועד להוביל את מערכת החינוך שלנו.